אהלן, היי כולם, אני תמיר, המייסד של פר פסיכומטרי, ואני רוצה להציג בפניכם את התורה שלי להצלחה בבחינה. כבר עכשיו חשוב לי להדגיש, לא משנה על איזה ציון אתם עומדים כרגע, כל אחד מכם יכול להוציא ציון גבוה. השאלה היא רק כמה מועדים ואנרגיה זה ייקח לכם. אז אל תאבדו תקווה, ובואו נצלול פנימה. אז כאן לפניכם כל הגישה והתורה לאיך לשפר את הציון. בואו נתחיל מנקודת ההתחלה ונבין כל חלק לעומק. נתחיל מציר ההתנהלות. כלים פסיכומטריים, יש סך הכל 6 שאני מכיר. אתם כנראה יודעים להציב תשובות ולהציב מספרים מהראש, אבל אתם לא יודעים באיזה סוג שאלה להשתמש בזה. לפעמים עדיף להציב מספרים, ולפעמים דווקא עדיף לפתור אלגברית. מה שקורה היום זה שאתם ניגשים לשאלה ומקווים שיהיה טוב. ב-70-80% זה עובד לכם, אבל יש את הכמה שאלות שלו. ואז מה שקורה זה שאתם סתם שורפים זמן ונכנסים ללחץ. המטרה שלי היא לגרום לכם לזהות מתי ואיך כדאי לפתור כל שאלה, ככה שבאמת אתם תשלטו בבחינה ולא היא בכם. מבחינת גישה על הדף, האם קרה לכם פעם שהייתה לכם בעצם טעויות בסה, שעשיתם 3 כפול 2 שווה 9, או שחישבתם היקף במקום שטח? אם כן, יש דברים פשוטים מאוד שאתם רוצים לעשות בכדי לוודא שזה לא יקרה בשנית. בנוסף, ברמת הכתיבה עצמה על הדף, המבחן בודק חשיבה, הוא לא בודק חישובים. עכשיו, שלא תטעו, להבדיל ממה ששמעתם בקורסים אחרים, לפעמים ובעיקר בשאלות קשות, המבחן כן דורש לפעמים לחשב. אבל אתם כן רוצים שיהיה לכם סדר מופתי על הדף, ושתדעו להציג לעצמכם את כל הנתונים והחישובים שאתם עושים בצורה ויזואלית נכונה, כך שזה יגרום לכם לעשות פחות טעויות. ולבסוף, זיהוי עקרונות. החלק החשוב ביותר. השאלות בכל מבחן משתנות תמיד, אבל העקרונות מאחוריהן אף פעם לא. אני יודע שיש תחושה אולי שהרמה של המבחן עלתה בשנים האחרונות, אבל למעשה זה לא נכון. מה שהשתנה זה האם תלמיד מבין את העומק של כל שאלה, האם הוא מבין את הבחינה, או שהוא פשוט פותר כמו איזה רובוט. טריקים שמכוני פסיכומטרי בעבר היו מלמדים, וגם היום, פשוט כבר לא עובדים. עכשיו, אני פתרתי כל שאלה שאי פעם הייתה, וסיווגתי אותה לפי עקרונות של בעצם חוזרים על עצמם. אני רוצה לחשוף בפניכם כאן את המסמך שהכנתי. לדוגמה, בנושא אחוזים, יש בדיוק 4 עקרונות לפתרון כל שאלה באשר היא שאי פעם הייתה וגם שתהיה. ביטויים, גם כן, 4 אופציות. הסתברות, 2. את כל הידע הזה שיש לי לגבי כל נושא בחשיבה כמותית, בתרשים ובחשיבה מילולית, אני רוצה להעביר אליכם. אם אתם תיישמו את כל הדברים הללו, כבר הציון שלכם יעלה משמעותית. ועתה, בואו נעבור לדבר על ציר הידע. וכשאני אומר ידע, זה אומר דברים שאתם צריכים להכיר בעל פה מתוך שינה. באנגלית, אני לא הולך לחדש לכם את מה שאתם כבר יודעים. לצערי, אין מנוס. המבחן בודק אותנו על השפה. ולכן אתם חייבים לשנן כמה שיותר מילים. אל תסתפקו במילון אחד. אין גבול לכמות המילים. ככל שתדעו יותר, תצליחו יותר. אז אני יודע שזה סיזיפי, אבל קחו את עצמכם בידיים ותגדירו לעצמכם מטרה של כמות מילים נכבדת ביום. במילולי אין באמת ידע רב שצריך להכיר, למעט לשלוט כמו שצריך בגישות לפתרון של כל שאלה, שאת הגישות האלה כבר אתם מכירים מקורסים קודמים. לדוגמה, את זה שבאנלוגיות אתם צריכים להגדיר משפט מקשר ולפסול 3 תשובות, את זה שבשאלות מחזק מחליש אתם רוצים לשלוט בכל אותם מסיחים שונים שיש שיכולים לחזק או להחליש, את כך שבשאלות שיבוצים אתם רוצים לעבוד עם הסרטוט ולצייר על הדף וכו' וכו'. בכמותי, הסיפור כבר אחר לגמרי, ויש כמות די נכבדת של ידע שאתם רוצים וחייבים להכיר מתוך שינה. למען האמת, אם כבר קיבלתם מעל 650, אתם כנראה סגורים על מעל 80% מהידע, ותכלס אתם לא צריכים שום מורה או שום מכון כדי לסגור את הידע. מה שאתם צריכים זה רק מישהו שיעשה לכם סדר במה חשוב לדעת בעל פה ומה פחות. אז לכן שמתי כאן לפניכם את כל הדברים שצריך להכיר. לדוגמה, כמה זה 5 עצרת? מה אתם יודעים על אלכסונים בטרפז שווה שוקיים? אם השאלות האלה לקחו לכם כמה שניות, זה בסדר. אבל אם היססתם, יש לכם תארים שאתם רוצים לסגור. אז תעצרו את הסרטון, או שאפילו צלמו את המסך, ותוודאו שאתם סגורים על הכל.
כן אני אגיד שאני יודע שיש דברים שתמיד תלמידים נוטים לשכוח או שלא זוכרים ממש טוב. ולכן שמתי לכם אותם פה בכדי שתוכלו לצלם, לשנן לראש ולוודא שאתם גם יודעים לשלוף אותם בזמן אמת. אז באלגברה, באשר לאי שוויונים, ערך מוחלט ומספרים שלמים, זה כאן לפניכם על המסך. גיאומטריה, יש כמה דברים, כפי שהזכרתי, אז הם כאן לפניכם. אנחנו לא הולכים לעבור עליהם, אבל כמובן תעצרו את הסרטון וצלמו לכם אותם. ולבסוף, בעיות כמותיות, הכל נמצא כאן לפניכם. ועכשיו, בואו נעבור לדבר על שני חלקים שלכשעצמם, אם אתם עושים אותם טוב, הם שווים לכם עוד לפחות 50 נקודות במבחן. תחקור ואסטרטגיה. לא סתם בקורס טייס וביחידות הכי מובחרות של צה"ל, מלמדים את הלוחמים לתחקר את עצמם וללמוד מתוך טעויות. כך גם בבחינה הפסיכומטרית. אתם לא לומדים ממה שאתם כבר יודעים, אלא אתם לומדים ממה שאתם לא יודעים, ומאיפה שאתם טועים. עכשיו, אם כבר עשיתם קורסים קודמים, מה שקורה שם זה שלרוב אף אחד לא באמת מלמד אתכם איך לעשות את זה נכון. המטרה היא שאתם תבינו איך לתחקר בצורה יסודית וטובה, בכדי שכל פעם תוכלו לבצע שיפורים קטנים ושיפורים מדודים אל עבר ההצלחה. רק זה שווה לכם לפחות עוד 20 נקודות לציון. באשר לאסטרטגיה, כל העבודה שלכם במשך הקורס של זיהוי שאלות, הטמעת כלים פסיכומטריים נכונה, תחקור מעמיק והיכרות שלכם עם עצמכם ועם הבחינה, תוביל אתכם לבניית אסטרטגיה נכונה עבורכם. עכשיו, אני לא סתם מדבר על לדלג על שאלות, אלא להכיר את עצמכם ולזהות את תתי הנושאים השונים לכל שאלה. לדוגמה, בשאלות פסקה בנושא מילולי, מבחינתי יש שם 6 תתי סוגי שאלות שונים שאתם רוצים וצריכים להכיר. אולי אתם טובים באחת, אבל פחות טובים באחרת, עליה תדלגו. עד שמורה לא יצפה בכם, פותרים פרק, אז קשה מאוד לשפר את ניהול הזמנים למבחן. אבל מה שקורה זה שתוך מספר שיעורים בודדים, אפשר לשפר אתכם בחלק הזה פלאים, ולהקפיץ לכם את הציון בעוד עשרות נקודות. אז הצגתי לכם את כל התורה שלי למבחן. אבל אם למעשה אני צריך לשים את האצבע במילה אחת על הדבר הכי חשוב, זה מנטליות. תבינו דבר אחד, הלחץ שלכם דופק אתכם. אבל אם אתם שולטים ברמה של הידע בשליפה, אתם יודעים לעבוד נכון על הדף, אתם שולטים בכלים פסיכומטריים, תחקרתם את עצמכם כל הזמן, ויש לכם אסטרטגיה טובה, יהיה מאוד קשה להתקיל אתכם בבחינה. וכשקשה להתקיל אתכם, ואתם מרגישים שאתם שולטים בו, אז רוב השאלות ייפתרו נכונה, אתם תחסכו זמן, מפלס הלחץ ירד, וכך ניצחתם. יש לי עוד הרבה דברים לחלוק איתכם, אבל לצערי, הזמן קצר. ניסיתי לתת לכם טעימה על קצה המזלג מהגישה שלנו לאיך להשתפר בבחינה. אם הדבר הזה נשמע לכם, מוזמנים להרים לנו טלפון שנבין אם אנחנו יכולים לסייע לכם ולסיים עם המבחן הזה אחת ולתמיד ולהתקדם הלאה. מחכים לכם.